אמנם יש מספיק עוולות למחות נגדן, אבל הפעילות כרגע היא בעיקר נגד התקציב ונגד שלטון ההון. סטודנט! מובטל! זה הזמן לכעוס! התקציב של האוצר אותנו יהרוס! צדק זו התארגנות של פעילים שינוי חברתי מכל מיני תנועות וארגונים שונים. נפגשנו בעקבות המלחמה כדי לדבר על המסקנות, כמו הרבה קבוצות אחרות, והחלטנו שמה שהכי דחוף זה להרים מחאה חברתית שתחזיר את הפוליטיקה משיח של מיליטריזם והערכות למלחמה וביטחון, ביטחון, ביטחון. הפעילות היא נגד שלטון ההון, היא נגד העובדה שהשלטון, הממשלה, משרתים את האינטרסים של ההון. בעלי ההון, והדוגמה הכי טובה להם היא הבנקים, פשוט כי הם קוצרים את הרווחים הכי גדולים בזמן שכל המדינה פושטת רגל. ולכן החלטנו להשתמש בהם כסמל, סמל לאותם בעלי הון שהמדינה מתנהלת בשבילם ולא בשביל החברה. אני ממאבק סוציאליסטי, הצטרפתי לתנועה אחרי שלא שילמו לבעלי משכורת של חודשיים בחברת שירותי השומרים, חברת כוח אדם, אחת המזוויות שיש, אבל הם כולם אותו דבר, ולכן אני כאן כי הגיעו המים עד נפש ואי אפשר לסבול יותר את הצורה שבה מתייחסים לעובדים בישראל, והתקציב האחרון מראה את זה בצורה הכי זוועתית. הצורה שבה הם מרוויחים את הרווחים האדירים האלה הם דרך העובדים, דרך המשכורות של העובדים, העמלות וכל הדברים, ולכן אנחנו כאן כדי למוטט, כאילו, אם היינו יכולים למוטט את הצורת שלטון הזאת. זה גם חלק מהשלטון, למצוא אויב מבחוץ כדי שהעובדים לא יתאגדו ויבינו שהאויב הוא כאן, זה האויב. האויב הוא לא בלבנון.